אני מסתכל כרגע על פורטל של gov.il חרבות ברזל. כל מה שנאמר פה לא מופיע. זאת אומרת, כרגע אם מישהו לא שומע את שידור הוועדה, או מתיישב שזה לא מופיע. זאת אומרת, אנשי עסקים לא יודעים. אגב, זו בעיה עיקרית. זו בעיה עיקרית, אגב, בכל המשרדים. כל המאמצים הללו. אין סיכומים, אין סיכומים מהאוצר. עד שאין סיכומים מהאוצר. אבל האוצר ביציאה, גם אתמול שר האוצר בוועדת הכספים. טוב, רבותיי, רגע. עד שלא יוסכם, המנגנון. גל, יש לך משהו להוסיף?